הופה! יואו, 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 יואו. דייג זו התמכרות. התמכרות לריגוש, לסיפוק, לספורט שבזה. להתמודדות עם האתגר, עם הקושי. להתמיד בנחישות בכדי לגעת בהצלחה, ומנגד, להתמודד עם האכזבה. התמכרות לטבע, לחופש, לשקט, או לרעש, לרעש הזה. כשזה מגיע, אין מקום לטעויות. מהות הערוץ להעביר לכם את חוויות הדייג בארץ ובעולם. טיפים ומידע חיוני תוך שמירה על אופי סרטונים ייחודי ומענה, והכל catch and release ושמירה על הטבע. הרשמו לערוץ, לכתו על הפעמון ובואו להתרגש איתי. הרבה כיף עוד מחכה לנו ביחד. טוב, אז מצאנו מקום לשבת. פה מצד ימין יש לנו איפה לדוג. בלי הרבה מקום, אבל ננסה. היום אנחנו בהרכב יחסית מלא, עם הגברת שלא ראיתם הרבה זמן, ועם אדוארד, שהתחלנו לדוג לפני שנים. שש, שבע. ומאז הוא כבר דוקטור. אני לא אספר לכם לאיזה רפואה. אתה רוצה להגיד להם בכל רם? לא. לא? טוב. ובת זוגתו, דניאל, מה שלומך? מצוין. אנחנו נפתח פה את המחצלת, נשב, ננשנש, נקבל קצת אנרגיות, כי בסך הכל כיף פה ב-45 מעלות, ונתחיל לדוג. יא! יש! דינית ראשונה, חמודה וקטנטונת. אני מהדק עוד קצת את הקלאץ', כי פה קל מאוד לדגים לרוץ ימינה או שמאלה, או פה הכל סלעים, אז אני אהדק את הקלאץ', שיהיה לי יותר קל להתמודד. אופה! אני לא נותן להם צ'אנס. לא רוצה, לאן אני אשחרר? היא תברח לי פה. גם קטנות, גם קטנות עושות קצת בלגן, וטיפול אחת גדולה היא תרוץ לי ישר לשם ולשם. אז הנה עוד אחת. גדולים, אבל אם תבוא אחת גדולה, היא פה בוודאות תעשה לי בית ספר. מטר ממני סייף, מצד שמאל, מצד ימין, סלעים, אין לי הרבה סיכוי. אחת מעל קילו, וכבר הכל הופך להיות פה בסימן שאלה. אופה! גם דניאל, כל הכבוד! אופה! איזה ירידה! זאת יותר גדולה. או שהיא סתם אגרסיבית,
אני... אני מפמפם אותם. ועדיין זה לא עזר. חיפשה הזדמנות, ירדה לסלע ובאה. תבין מה זה קטנטונת. תבין מה זה פיצית ואיך, ואיך מה היא עושה. תראו איזה בינית קטנה יחסית ומה היא עשתה, ואני עם קלט סגור. כל התנאים שיש פה, יש לבינית את התנאים לנצח. מאמי! בואי בבקשה! בואי תדוגי במקומי! לפחות תרגישי דג! והנה גם אדוארד בפעולה. זה לא נראה לי מושט. בינית, אתה מחכה לה. טוב, אני הולך להקריב את הג'יק שלי לטובת הכינרת. 20 גרם. אני רוצה להגיע רחוק יותר, לתת לו לשקוע עמוק יותר ומהר יותר. אולי שם יש את הבינית הגדולה שאני מחכה לה. אני יודע שאם היא תתאפס, הסיכויים שלי קלושים, כי אני כאן במגרש הביתי שלהם. מכאן ועד 50 מטר זה ירידה מטורפת של המון המון סלעים. כל הדרך עד אליי יש לבינית המון המון הזדמנויות פשוט לברוח, לחתוך את הלידר ולהיעלם בין הסלעים. זה הזמן לפנות את הבמה לליטל. קדימה מאמי. זרקי רחוק, לאמצע. יפה. לאמצע, גלגלי מהר. וואי, ראית שם את הקפיצה? זה בורים וקרפיונים מטורפים מתפוצצים פה על המים. הנה, תפס, לא? תפס, תרים משפיץ למעלה. תרים משפיץ למעלה. תפס. זריקה ראשונה. קבלו אותה, גלגלי מהר. מושט קטן. מושט פצפון. אופה, תרימי, שפיץ למעלה, אופה, זריקה שנייה, קדימה. עוד מושט, כי את חייבת לעבור עוד קצת יותר רחוק. תפס, תרימי, חזק, חזק, שפיץ למעלה. יפה, עבודה יפה עם המקל. יותר כבד לך? אז אולי זו בינית חמודה. הופה, איזה בינית, ארוכת ראש. לא פחות ולא יותר. סחטן עלייך. תראי איזה בינית ארוכת ראש יפה. מה זה, כסופה מהממת. כסף אמיתי. חזק, היא באה, רצה לשיחים. יואו! עוד בינית יפה! סחטן עלייך, זה... זו כבר בינית גדולת קסקס. מאמי, תקשיבי. משחקת אותה? מה זה משחקת אותה? אחת אחרי השנייה. עוד קצת. עוד קצת, בואי נלך לאכול. כי תכף יחשיך. רוצה עוד קצת? עוד שתי זריקות ונלך. יפה, אז אחת משתי הזריקות שרצית. הניבה דג אחד. אבל לא קבדי כל כך. לא, קטנצ'י. אבל בינית. יפה. בינית קטנה חמודה. ועוד ריקה אחת, ואז נשאר. תפסת גדולה? חכי. וואי, וואי, וואי.
וואי וואי וואי, איזה גדולה היא תפסה. תקשיבי, תפסת ענקית. תפסתי, אני מרגישה בחצה. היא תכף תקרא לך. לא, היא לא תקרא לך. יו, איזה גדולה. סגרי קצת קלאץ'. הנה, היא הלכה לסלע. תמשכי. יו! תמשכי. תמשכי. איזה בינית מפלצת. תמשכי מהר, מהר. מהר. חזק, חזק חיים שלי, חזק. חזק, את יכולה. תיזהרי רק לא ליפול, תמשכי אותה. חזק, לא עם שתי ידיים, היד על הרולר. שלא תרוץ לך לסלע. מהר, תקבל. מהר. וואי, וואי, וואי. מהר. סומך יותר מדי. סומך עלייך, קדימה. לא לפחד, יואו! מאמי, יש לך כוח להמשיך. רק שתתקרב אני ארים אותה עם הרשת. יואו! יואו, תמשיכי. יואו, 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 יואו. תמשיכי, חיים שלי. את יכולה. תמשיכי. לעזור לך? יואו. לעזור לך? יואו. יואו, תמשיכי, חזק. פמפמי אותה החוצה. את יכולה. מאמי, מהירות תשתלם. היא תצא בסוף. נכנסה לסלע? לא, לא, תגלגלי, מאמי, את חייבת לעבוד. בוא תעזור לי. נו? מאמי, תכבד רצה. קח גלגל. איפה? היא נכנסה חיים שלי לסלע. יואו, איזה פייט זה היה. מאמי, את תפסת משהו מפלצת, את מודעת לזה. בידיים. תקשיבי, אני קלט סגור, את תפסת משהו מפלץ. איזה באסה. איזה באסה. תפסת פה מפלץ, את מודעת לזה. נפחתי, הרגשתי נעילה, אבל חזקה, כואבת. אין, ירדה לסלע והשתחררה. השתחררה? בטוח, מה זה? תקשיבי, את תפסת פה מפלצת. התמחות 0.8. רולר סטרדיק 3000, קלט סגור כמעט. סגור. היה לי כבד, זה נראה לי ישר הרגשתי חזק, כבד. כן. אמרתי שברגע שטיפול פה אחת גדולה ואת תפסת פה אחת של 3 קילו, אני אומר לך בוודאי, כזאת גדולה, היא תרוץ לסלע כשהיא תתקרב, חייב לפמפה מהר. יאללה, איזה בסה, אין, הלך. אין, השתחררה. איזה באסה. וואי, איזה גודל, רציתי לראות, זה היה הזדמנות שלי בחיים לראות כך שאני תופסת גדול. חיים שלי, את תפסת מפלצת. תקשיב, תסתכל את הידיים. תקשיבי, את תפסת מפלצת. אני רוצה שוב, אני לא רוצה שוב. את תפסת מפלצת, את קולטת? אבל לא הצלחתי להביא אותה, ארז, אז מה זה נתן? כי לא נורא, חייב מהר. זה, ככה מתרגלים, ככה מתאמנים, ככה משתפשפים. ועם הניסיון יוצאים הדגים הגדולים. בואי נלך לאכול. לא רוצה. תקשיבי, את תפסת מפלצת, יא אללה. יא אללה, איזה באסה. אני הרגשתי, אני פשוט הרגשתי. איזה בומב, עוד אחת. אבל לא כזאת גדולה. עוד אחת. מאמי. אבל לא כזאת כמו שהייתה לי. לא נורא. תתי טיפה את המקל שמאלה, כי היא תרוץ לך לשיחים מצד ימין. שמאלה, שמאלה, כן. ברכה? לא, הנה. זה פצפונת. טוב, הגיע הזמן לאכול? רגע. לא רגע, בואי נאכל, נחזור. אפשר לחזור? אנחנו נחזור. זה לא פייר. אנחנו חיים שלי, אנחנו חוזרים. זה לא פייר. האוכל פה. אלה, זה פעם ראשונה בחיים שלי שאני עברתי דבר כזה. לא נורא. אני רוצה עוד. ארז, אני הייתי חייבת להוציא את זה, אני הרגשתי, תקשיב, היד שלי רעדה, אני לא הצלחתי לגלגל את הרולר מרוב הכובד. אני ישר קלטתי שזה כבד, כי זה נפץ לי, בום. ארץ, כאילו זה היה לי כבד, תסתכל את היד שלי. אתה לא יודע כמה כוח הפעלתי, לא הצלחתי לגלגל את הרולר מרוב המשקל. זה לא הוגן. הוגן, הוגן. זה חלק מהדייג.
זה המיומנות. ברגע שיש פה סלעים, אנחנו במגרש הביתי של הדגים. בינית גדולה, אמרתי. עוזרים לפה? אמרתי. אז בוא לאכול מהר. מעל קילו זה קשה, בוא נלך לאכול וננסה מהר. לחזור. יאללה, מהר. מאמי, מה הכנת פה? ספרינג רולס. ספרינג רולס? זה אוכל של מה? זה פאורדי מרקות שלי, לא של הדגים. בקיצור, מאמי, התפיסה שלך, אפשר להגיד שמה שקורה בכנרת, נשאר בכנרת. יש? יפה, אבל לכי שמאלה, חיים שלי, מקל שמאלה, שלא ייתקע בעצים. יפה, זריקה ראשונה. כן. טוב, אז אחרי שבזבזנו חצי מהזמן שנשאר לנו, בקריאות לשנינו נקרא, גלגלי, אם את רואה שנתפס, תגלגלי. ואיבדנו כבר את הציקדות שלנו, נשארה ציקדה האחרונה פה ועוד אחת אצלי. מאמין שנשאר לנו רבע שעה עד החושך. אל תהיה אדישה איתה, מהר. אם היא טיפה גדולה, היא תרוץ לך לסלע. טיפה שמאלה, היא רצה לשיחים. לא לעזור לך, את יכולה לבד. הנה, היא נכנסה לסלע. מהר, השתחררה. יפה. יפה. אגרסיביות, זה שם המשחק. יפה, מאמי. היתושים מתחילים לקרוע אותנו. אני מאמין ש... 10 דקות ניתן ליתושים לאכול ונלך. יפה. יאללה חיים שלי, זריקה אחרונה. טוב חברים, מכורח הנסיבות אנחנו נגיד לכם להתראות, היתושים פה אוכלים אותנו טוב. חבר'ה, היה לנו כיף איתכם, יש לנו עוד נסיעה הביתה. אנחנו מאמין שעוד נחזור. חבר'ה, תודה שצפיתם, נתראה בפעם הבאה. וליטל, פעם הבאה את מוציאה, כן? מפלצת את מוציאה פעם הבאה. לא מבואסת. לא צריכה להיות מבואסת, זה דייג. אז הבטיחה מפלצת בפעם הבאה.